אומר הרמח"ל הקדוש, ולא ייבצרו גם כן מפסידים להם, שירחיקו מן האדם, ולא יחסרו דרכים להרחיק מפסידיהם. כמו שכבר אמרנו, המפסידים, מי זה המפסידים? זה גורמי השחיקה של המידות. שחיקה מתמדת. בעולם הזה כל דבר נשחק. נשחק. זה העולם הגשמי. החומר, הרגשות, הזיכרונות, הכל נשחק. זה לא בהכרח דבר רע, שהרי גם העצבות, הכאב ועוגמת הנפש, הם גם נשחקים. כתוב שבן אדם הוא עוול, כתוב שגזרה על המת שישתכח מן הלב תוך 12 חודש, שבן אדם לא יחיה בצער. אמנם ניתן לעצור את השחיקה בעזרת טיפוח מתמיד. אם אדם מטפח זיכרונות מסוימים, הם יישארו במוח שלו, והם לא ייעלמו כתוצאה מן השחיקה. האדם גם יכול לטפח חס ושלום זיכרונות רעים של כל מיני עוולות שעשו לו, ולהיות ממורמר כל החיים שלו. הוא יכול גם את זה לעשות. או לטפח זיכרונות של חסדים שעשו לו, ועל ידי זה מה לעשות? להוקיר טובה, כל הזמן לסגור את החסד שעשו איתי, ועל ידי זה להוקיר טובה. המפסידים שוחקים גם את המידות הטובות, את הרגשות הטובות והמחשבות הטובות, ועל האדם לנקוט את האמצעים הדרושים כדי לעצור אותם. לדוגמה, בתחילת הקשר בין בני הזוג, האהבה שלהם פורחת. חושבים אחד על השני יומם ולילה. עם חלוף הזמן, האהבה דועכת עד שלפעמים לצערנו אפילו נעלמת. הסיבה לכך מהי? זה לא משום מקום, אלא ממקום של שחיקה. השחיקה, כל מריבה קטנה ושטותית בבני הזוג, היא שוחקת מעט האהבה עד שברבות המריבות, עוד מריבה ועוד מריבה ועוד מריבה, כל האהבה נשחקת לגמרי, לא נשאר כלום. אלו הם מפסידי האהבה, ועל האדם לנקוט אמצעים כדי להרחיק אותם. כמו באהבה בין בני הזוג, יש גם מפסידים באהבת השם ויראת השם, ויש גם דרכים להרחיק את המפסידים האלה. זה מה שאומר לנו הרמח"ל. אם כן, איפה, איך לא יצטרך להוציא זמן על העיון הזה לדעת אמיתת הדברים ולדעת הדרך לקנותם ולקיימם? מאין תבוא החוכמה הזאת בלב האדם אם לא יבקשנה? אומר הרמח"ל, אדם הוא לא נולד חכם, והחוכמה היא לא מגיעה לאדם אם הוא לא לומד. אין דבר כזה. הסברנו כבר שמדובר במדע עמוק מאוד, מדע עמוק יותר מכל המדעים. ואם האדם לא ילמד ויעסוק בו, זה לא יקרה. החוכמה לא תיפול עליך. זה הלוז של כל ההקדמה, להסביר שחייבים ללמוד את המקצוע הזה, המקצוע של החוכמה. זה מה שאומר לנו הרמח"ל. בן אדם לא נולד חכם. אתה רוצה לדעת, אתה רוצה להתקדם, אתה חייב ללמוד.